קודם כל תלמידי איזיוו, אנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 8 בפרק אנגלית 2 בבחינת אביב 2020. בואו נקרא. In 1897, three Swedish explorers perished during an attempt to reach the North Pole in a hot air balloon. זאת אומרת, ב-1897, שלושה חוקרים שוודים מתו בניסיון, משהו, הם מתו, סליחה, במהלך הניסיון, להגיע לקוטב הצפוני ב-hot air balloon. אז אם אמת, אנחנו כנראה מבינים שמדובר בניסיון כושל, בניסיון שלא הצליח, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4, an ill-fated, זאת אומרת, הפירוש הוא או חסר הצלחה, או כמובן ill-fated, מזל רע, ולכן תשובה 4 היא התשובה הנכונה.